זה עולם האירוע של קינג ג'ורג', ועודד מנהל האירוע. אנחנו נתקרב לכל החבר'ה פה. הנה ארז מצלם, שירה ובן בן, הנה קלמי, משפחת ויידה, עודד, הנה החברים של רוני, אהלן איאן, אהלן, יעקב, היי, תודה תודה, אלפרדו, הנה אלפרדו, אהלן אלפרד, איפה זיזה? זיזה, אהלן, כמו בצ'י? יופי, תפי, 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 וואי, אלה, למם שוסק, לפי, ורמון. נהנה רבי, ירון, סלי, אהלן ניסו, הנה ניסו הגיע, פה באמצעי, הנה בן בן, שירה, אופרה, הנה תומר וסמדי, תודה רבה, אהלן, תודה רבה, תודה רבה, איזה יופי, תודה, תודה, הנה הבת של ניסו, בואי סמני, אהלן, מה נשמע? הנה רוני, אהלן, בן בן, נלפיתי, תומר, סכל אליי, תומר, איזה חתיך, איזה יופי, ירון, אהלן, תודה רבה, תודה תודה, אמן אמן, נאכל הרבה כדורי תפוחי אדמה, לרבי, אורי נועם, הנה נועם, אורי ואופק הגיעו, גם עידן ורונית, אתה מכיר לי וזה לא נעים כולם אוכלים עכשיו, זה עדיין עוד לא המנה העיקרית, כולם מנשנשים. אנחנו שמחים ונרגשים לחגוג את מסיבת בר מצווה של קרן. בתמונות רואים מה שעברנו אתמול, היה מאוד מרגש, בניח תפילין וקיימנו את הספר תורה ורקדנו בירושלים. אני רוצה להגיד תודה מיוחדת לז'אנו שאתמול עשתה את הוויה דלה רוזה להגיע לכותל. כל הכבוד ז'אנו, לכל מי שהגיע אתמול והיה איתנו, היה מאוד שמח ומרגש. היום אני רוצה לברך את בן, להרבה מזל טוב.
אני כתבתי משהו, זאת אומרת, אני גם אקריא לך. אני באמת, תודה לכולם שבאו, רבי הגיעו, משפחת ויינטרופ הגיעו מאלת הרחוקה. שהגיעו מקיבוץ דוברת, בצפון. אמא, תקימה. רגע, עכשיו זה מוציא. בן המיוחד והיחיד. כבר הגעת לגיל 13 שנים ובר מצווה לך חוגגים. לי אליך המון ברכות. שבכל עשייה תקצור הצלחות, הן בחיים והן בלימודים. עם החברים וכמובן גם עם הבנות. תמשיך להיות חינני, חכם ונבון, ואת מעלותיך הרבות, כנער חביב, אדיב, עדי נפש ונעים הליכות, ילוו אותך לכל אורך הדרך. תמשיך לחייך בחיוך המקסים שלך, ליהנות, לשמוח ולהיות מאושר בכל תחום, ושתמיד תתמלא בהמון אהבה והבנה מהסובבים אותך וגם מהמשפחה. חיבוק חם ואוהב עם המון אור ואהבה. תודה לבר מצווה, גיל התבגרות עם המון חוכמה. זה הברכות לי אליך. אושר, בריאות ושמחה, נחת והמון הצלחה לכל אורך דרכך בלימודים וגם עם חבריך. אמשיך להיות מיוחד ולנות מהחיים, לחייך בחיוכך המקסים, ושכל משאלותיך יתגשמו. אוהבת מאוד ומז'אן. לבן בן, הנכד האהוב שלנו. איך הזמן חלף כל כך מהר. רק אתמול היית תינוק קטן ומקסים, חסה שיניים. ופתאום ניצב אתה לפנינו, אלה מכונדות רחב כתפיים. בן בן, עברת 13 שנות ילדות והצלחה. נכד בכור שלנו, אתה מקור גאווה למשפחה שלך. והיום אתה הופך לילד, לנער, לחתן בר מצווה. וזאת הסיבה שהתכנסנו פה כולם לחגוג את השמחה. זהו שלב שבו אתה הופך מגולם לפרפר. התחלת מסע ההתבגרות, מסע של שינויים, מסע שיהיה מן הסתם רצוף גם לפעמים בקשיים. אך סמוכים אנו עליך שתעבור את המסע לאט ובבטחה. אין לנו ספק שתסיים אותו בהצלחה. אנו מאחלים לך הרבה בריאות, אושר והצלחה בחיים. כמו כן, נאחל לך שתצליח ותסיים בלימודים וגם בספורט, בתחרויות, באימונים, שתמשיך להיות גאווה להורים וכך הם תמיד יהיו מאושרים. אוהבים אותך, סבא, סבתא וכמובן כל המשפחה. דן, שנייה.
משהו